למי שלא יודע, שוק המולטי פמילי, מבחינת גודל, 190 ביליון דולר ב-2021, זה השוק הכי גדול מבין כל הקומרשל, למעשה, אם אנחנו מדברים על אופיסס, ריטל, אינדוסטריאל וכולי. אז בואו נדבר למעשה מה היתרונות של השקעה במולטי פמילי. אז ב-25 שנה, מ-92 עד 2021, מולטי פמילי היה למעשה הכנסה הכי גבוהה מבחינת שכירות ונכס הכי יציב. ראינו גם במשבר האחרון ב-2008, למעשה ראינו שזה הנכסים הכי יציבים. למה למעשה? כי אנשים שמאבדים את הבתים שלהם, משלמים 2,500, 3,000 דולר לחודש, יש להם שני אופציות, או לחזור להורים או לחזור לדירה. לחזור לדירה זה אומר לרדת ל-900, 1,000, 1,100 דולר מולטי פמילי. יתרונות נוספים של מולטי פמילי, יש לכם את כל הפסיליטיז למעשה. אתם נמצאים בתוך מבנה, סתם לדוגמה, עסקאות שעשינו ביוסטון, ביחד פה עם השותפים שלנו, נתי ואייל. ביוסטון בכלל מה שקורה, יש יתרון מאוד מאוד גדול למולטי, בגלל שיש להם שם הרבה שיטפונות והרבה בעיות, ואנשים אחרי הרווי, אנשים איבדו את הבתים, ופשוט עברו למולטי פמילי, לא רוצים להתעסק, גרים בדירה שלהם, יש להם את כל הפסיליטיז, יש להם בריכות, יש להם, דואגים להם להכל, אומרים וואלה, תנו לי לגור וזהו, ויש שם גם הרבה מעמד פועלים בסופו של דבר, מבחינתם לשלם 900, 1,000, 1,100 דולר לחודש, זה מצוין. יש ביקוש מאוד מאוד גדול לנכסים האלה, כי למעשה, תחשבו שבסופו של דבר לסינגל פמילי, יש היצע גדול. למולטי פמילי יש היצע מאוד קטן, ויש מספר מצומצם, יש מאוד של נכסים כאלה, והרבה מהחברות הגדולות קונות את הנכסים האלה. למה? כי הם נותנים תשואה יחסית בטוחה ויציבה למשקיעים שלהם, לדוגמה חברות ביטוח, קרנות, הם ישקיעו לרוב במולטי פמילי שהוא מאוד יציב. עכשיו, יש פה יתרון וחיסרון, אז בואו נראה למעשה אם אתם... במולטי פמילי יש תחלופה יותר מהירה של דיירים, מה היתרון בזה? בדיוק, אפשר להעלות את השכירויות. אז ברגע שדיירים מתחלפים יחסית יותר מהר, אפשר כל פעם לחדש את השכירויות, וגם הרבה עסקאות value-ed, עסקאות שמעלים למעשה את הערך. מה למעשה אנחנו עושים? קונים נכסים, למשל בדרגת, דרגה בסיסית, בפנים המטבח הוא פורמייקה, והמכשירי חשמל לבנים שחורים, מחליפים את זה לנרוסטה, סטיינלס סטיל, מחליפים את המשטחים לגרנית, וכולי, ומעלים ב-300-400, תכפילו 300-400 כפול 100-150, 200 יחידות, קיבלתם cash flow משמעותי, ובסופו של דבר הנכסים האלה, לעומת סינגל פמילי שנמדד לפי comparables, לפי השוואתי, פה זה נמדד לפי cap rate, לפי התשואה, לפי התזרים של הנכס, ויחסית קל בתוכנית, אם אתם יודעים מה אתם עושים, בתוכנית ברורה, לבוא ולהעלות את הערך של הנכסים האלה, אם קונים אותם נכון. אז בסופו של דבר, low volatility, הסיכון פה הוא נמוך, כי בסופו של דבר הנכסים האלה הם מאוד מאוד יציבים. כמו שאמרנו, יש low supply, יש מחסור בנכסים כאלה. מה לעשות? זה לא כמו סינגל פמילי שבאים ובונים סינגל בשישה חודשים, תשעה חודשים. מולטי פמילי לוקח יותר זמן לבנות, צריך יותר שטחים. גם פחות, יש פחות גורמים שידם משגת לבוא ולבנות מולטי פמילי. לגבי מימון, יש כיום 467 ביליון דולר מפרדי מק, פני מי, שמחכים לנכסים כאלה. הבנקים הגדולים וגם העסקאות שאנחנו עושים פה ביחד, מחכים לעסקאות כאלה, מבחינתם זה עסקאות הרבה יותר בטוחות, הריביות יהיו הרבה יותר בטוחות. אנחנו נראה לכם פה עסקה שקיבלנו עליה, פחות מ3%, כיום בשוק משקיע זר מקבל 7%, אמריקאי מקבל 5.5%, לא סתם פרדי מק, פני מי מביאים 2.5%, מבחינתם זה מאוד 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 בטוח. יש יתרונות גם במיסוי, לדוגמה הדפרישיישן הוא 27.5 שנים במקום 39, ויש יותר אפשרויות מימון בסופו של דבר. עכשיו פה מקוצר הזמן אנחנו לא ניכנס עכשיו יותר מדי לפרטים, מה זה קאפ רייט וכולי, אבל בואו ניתן לכם פה ככה
קצת ככה, קצת ככה דוגמאות איך למעשה מחשבים תזרים של מולטי פמילי. אז קאפ רייט למעשה, אם יש לכם בית שמביא 750 דולר לחודש, 12 חודשים, שנה אחת, מכפילים את התזרים כפול 12, 750 כפול 12, את הברוטו, 9,000 דולר. הנט אינקאם זה למעשה התזרים ברוטו, פחות כל ההוצאות שיש לכם, פרופרטי מנג'מנט, הניהול, המיינטננס, תחזוקה, מיסים, אינשורנס וכולי, בסופו של דבר נשאר לכם הנט אינקאם. ואיך אנחנו מחשבים את הקאפ רייט? אנחנו לוקחים את הגרוס אינקאם, שזה התזרים הכולל ברוטו, מורידים את ההוצאות, יש לנו נט אינקאם לחלק לעלות שקנינו, קיבלנו למעשה את הקאפ רייט. אני אסביר לכם קצת על סוגים שונים של מולטי פמילי. בניו יורק לדוגמה זה מאוד נפוץ, יש הרבה מאוד בניינים שהם קו-אופ. מה זה קו-אופ? אתם מחזיקים במניות מתוך הבניין, אתם קניתם דירה, הדירה לא שלכם, יש לכם מניות כמו שקניתם בבורסה. מה החסרונות של זה? לרוב בשנתיים הראשונות לא תוכלו להביא דיירים. תרצו למשל לבוא ולהזכיר את הדירה, יגידו לכם לא, יש בורד, יש כזה. לרוב כל הזקנים של הבניין שיושבים שם כבר שנים, הם מחזיקים את הבניין. ואני נתקלתי אישית עם חברים שלנו בניו יורק, שממש הבורד רצה את הדירה שלהם, אז הם באו וגרמו להם לעזוב על ידי כל מיני מניפולציות וכל מיני דברים פשוט מגילים. אז זה קו-אופ. קו-אופ זה שיש איזשהו גוף משותף, אתם רוצים להזכיר את זה, צריך אישורים של אותו גוף משותף. הרבה בעיות, וגם זה בסופו של דבר משתקף במחיר המחירה. קונדו לדוגמה, קונדומיניום, זה יותר כמו דירות שאתם מכירים פה בישראל, בעלות בטאבו מה שנקרא, אתם יכולים להזכיר בלי לשאול יותר מדי, עדיין יהיה לכם עלות ניהול, גם בקו-אופ וגם בקונדו יש עלות ניהול חודשית, בקונדו לרוב זה יהיה יותר נמוך, וקונדו לדוגמה יותר מתאים למשקיעים שרוצים לבוא ולקנות קונדו, לקנות דירה. עכשיו, חלק מההשבחות שאנחנו למעשה עושים, עכשיו אנחנו נסביר לכם פה עוד מעט על עסקה עם נתי ואייל, חלק מההשבחות שעושים זה לדוגמה לקנות בניין שכרגע הוא לא מחולק לקונדוס ואז לחלק ולמכור, דוגמה.